אמר לאלה שמחזיקים את החטופים שלנו, מי שיעז לפגוע בחטופינו, דמו בראשו. אנחנו נרדוף אתכם, אנחנו נשיג אתכם. ואני אומר גם לאלה שרוצים לצאת מהמבוך הזה, מי שיביא לנו חטוף, ימצא דרך בטוחה, הוא ומשפחתו, לצאת החוצה, ואנחנו ניתן גם תמורה של $5 מיליון לכל חטוף. תבחרו, הבחירה בידכם, אבל התוצאה תהיה אותה תוצאה, אנחנו נחזיר את כולם. ושוב אני אומר, החיילים שלנו, המפקדים שלנו, עושים כאן עבודה נפלאה. אני רוצה לציין במיוחד את חיילי המילואים ואת המשפחות שלהם שנותנות להם גב עצום. הם פה שירות אחר שירות, סיבוב אחר סיבוב, והם משיגים תוצאות נפלאות לעם ישראל. אני מצדיע לכם.